אחר הצהריים טובים, אנחנו בפרקי אבות, בפרק ד', משנה ב'. דורית, תתחילי. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי, מעשה ידיי להתפאר. בדיוק, יהי רצון שהלימוד שלנו יהיה לרפואת החיילים הפצועים, אייל סולטן בן פנינה, אייל בן רות, ואייל בן רגינה, אייל בן רחל, ואייל בן שולמית, אייל אברהם בן אסתר, ואייל דוד בן ליטל. רפואה שלמה במהרה יחד עם כל הפצועים. ושהלימוד שלנו יהיה לעילוי נשמת זמירה בת פרחה וצביה בת בניה. אנחנו היום נלמד את המשנה של בן עזאי. בן עזאי אומר, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. ובאמת כשאנחנו עושים איזה מעשה טוב, אז איך מברכים אותנו? שתזכי למצוות. אז רגע, אני עשיתי עכשיו מעשה טוב, אוקיי, אז מה אתם מברכים אותי שאני עכשיו אעשה עוד מעשה טוב? זה השכר? אוקיי, האם רק עוד מעשה טוב זה השכר? איך זה הולך כאילו הסיפור הזה? מה הקטע? כאילו למה שכר מצווה מצווה? למה לא שכר מצווה עושר או כבוד או עונג? אולי שלושתם? אולי בעצם שכר מצווה מצווה זה עושר, עונג, כבוד, שמחה וכו'. מה הכוונה שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה? זה גם מתכתב לנו עם הדיבור הזה, עם האמירה של חז"ל, שכשאדם עושה מצווה, אז הוא בעצם מביא את כל העולם לכף זכות, כן? ואם הוא עושה עבירה, אז הוא בעצם, כן, לכף חובה. הוא גורם לכל העולם להיות בכף חובה. זאת אומרת, המעשה הקטן שלי הקטנה, או המחשבה הטובה שלי הקטנה, מי אני בכלל, זה משפיע על כל העולם כולו. וואלה, זו אחריות מאוד גדולה, אני חייבת לציין. אז מה זה כל הדיבור הזה? ומי זה בכלל בן עזאי? מי היה בן עזאי? אז בואו ככה, קודם כל נקרא קצת, מי היה בן עזאי? אז רגע, רגע, שמעון לפני שאת בן קוראת על עזאי. בן עזאי, כן, אז מה שאני יודעת זה שמרוב שהאדם שמח במצווה, אז מעצם השמחה זה עוד מצווה. יפה. זאת אומרת, השמחה בעצמה היא אז מצווה. יפה, קלעת לדעת נכון, גדולים. השמחה בעצמה היא מצווה גם כן. כי תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה ובטוב לבב. אני שומעת את עצמי בדיליי. בעזרת השם יהיה בסדר. אז ככה. שמעון בן עזאי, אף הוא כחברו שמעון בן זומא, נשאר כל ימיו תלמיד ולא הגיע לשמיכה, לא סמכו אותו לרבי. אף על פי שהיה גדול בתורה וראוי להוראה. הוא היה תלמידו של רבי יהושע בן חנניה, ותלמיד חבר לרבי עקיבא. שקידתו הגדולה בתורה גרמה לו שלא נשא אישה, ונשאר פנוי כל ימי חייו. בגמרא ביבמות מובא, כל מי שאינו עוסק בפרייה ורבייה, בן עזאי אומר, כאילו שופך דמים וממעט הדמות. אמרו לו לבן עזאי, יש נאה דורש ונאה מקיים. איך אתה אומר כזה דבר? הרי אתה בעצמך לא התחתנת.
אז הוא אמר, נאה מקיים ואין נאה דורש. ואתה נאה דורש ואין נאה מקיים? אמר להם בן עזאי, ומה אעשה ונפשי חשקה בתורה? אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. וואה, זה חזק, לא? כן? לא לקחת את זה כדוגמה, בבקשה. לפי ההגדה בכתובות, אירס לו בן עזאי את ביתו של רבי עקיבא, שגם היא, כאימה רחל, עם רבי עקיבא אביה, התנתה עמו, עשתה איתו תנאי, שיקדיש עצמו לתורה. אבל לבסוף לא נשאה. ויש אומרים נשאה ופירש ממנה, זאת אומרת פרש ממנה. בן עזאי, כחברו בן זומא, עסק אף הוא בחוכמת הנסתר, והיה אחד מן הארבעה שנכנסו לפרדס. ומסופר עליו שהוא הציץ ומת. מקום מושבו הקבוע היה בטבריה, ששם היה מרביץ תורה ברבים. בגמרא במסכת עירובין מובא, אמר רבא, הריני כבן עזאי בשווקי טבריה. זאת אומרת, דעתי צלולה והריני מזומן להשיב בחריפות לכל מי שישאלני, כבן עזאי שהיה דורש בשווקי טבריה, ולא היה בימיו עוקר הרים כמותו, אומר עליו רש"י. במאמרו שבמשנתנו מזהיר בן עזאי, שיהיה אדם רץ למצווה ובורח מן העבירה. אז קודם כל, יש לנו כאן במשנה פעולה, דורית, את מאוד טובה בפעולה הזאת, יש לך נעלי ספורט, אוקיי? ריצה, אוקיי? יפה, יפה. אז העניין הזה של ריצה, רץ, אנחנו יודעים שזה אותיות שורש של ארץ, ורץ זה שורש של רצון וארץ, ואנחנו יודעים שספירת המלכות היא נקראת ארץ, והרש צדיק זה מה שמופיע ברצון ובארץ. אוקיי, אז יש כאן עניין של ריצה, ויש כאן עניין של רצון, ויש כאן עניין של ארציות, ויש כאן עניין של כלי, אם זה ארץ אז זה כלי, כן? להיות כלי למצווה, כן? להיות כלי לטוב, ולא להיות כלי לעבירה. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים על עניין של ריצה למצווה, אנחנו יודעים שהמקום הזה של לחטוף, ברגע שמופיעה איזושהי הזדמנות למצווה, לא לחכות, מהר לעשות, לא לדחות, בענייני מצוות, לא לדחות. היה סיפור, אני לא זוכרת, המחילה, אני לא זוכרת במי מדובר ובאיזה רב מדובר, אבל היה איזה סיפור, אבל הסיפור הוא סיפור אמיתי, על מישהו שהיה בכלא, הוא היה אסיר, ואמרו לו, יש לך יום אחד בשנה, שאתה יכול לבחור לצאת לחופשה. אז הוא שלח, אולי זה לרבי מלובביץ', אני לא יודעת, או לאדמו"ר, לא יודעת. והוא הוא שלח שאלה לרבי שלו, והוא אמר לו, נותנים לי יום אחד חופשה בשנה, איזה יום כדאי לי לבחור, כן? אז אנחנו בהתנהלות שלנו, כאילו כשאנחנו לומדות נכון, יש ימים שהם מאוד מאוד חשובים בשנה, מאוד קדושים, מאוד מיוחדים, אז לכאורה היה אפשר לחשוב שהרבי יגיד לו, מה למשל דורית הרבי היה עונה לו? לא יודעת, נגיד יום שהוא לא שבת או לא חג, יום שהוא יוכל להספיק לעניינים. את אומרת יום שהוא לא שבת ולא חג, שהוא יספיק לעשות עניינים למצוות, אוקיי. לקדושה, כן. את אומרת לקדושה, אוקיי.
אבל גם יכול להיות שאולי הוא היה אומר, אני אבחר דווקא יום שהוא מאוד מאוד מיוחד, כמו יום כיפור, או כמו יום חג, כאילו להיות עם המשפחה בחג, או שזה יום מאוד מאוד קדוש, יום ראש השנה, אולי ערב ליל הסדר, כן? כאילו, זה יכול להיות, כן, כן, מכל... אז יום לפני, שהוא יספיק להגיע. אז, אז הרבי שלו, כן, למרבה הפלא, אמר לו, היום, תיקח את היום, אל תחכה לא לליל הסדר ולא ליום שתוכל לעשות בו את כל הסידורים, ולא ראש השנה ולא יום הכיפורים. אל תדחה, נותנים לך חופש, עכשיו תצא, עכשיו תצא, תהיה כן, זה מדהים הקטע הזה, כי אנחנו אין לנו שליטה על מה יהיה ומה זה, כמו שאין לנו שליטה כן, על מה היה, אין לנו שליטה על מה יהיה, אנחנו יכולים רק לפעול בהווה, כן? אז אין מה עכשיו להיכנס לכל מיני תכנונים ואיזה, מה אנחנו יודעים? עכשיו, נותנים לך תיקח, מרביצים לך תברח, כזה. אז העניין של ברגע שמגיעה אליך איזושהי מצווה, מגיעה אלייך איזושהי הזדמנות, אז היא לא סתם מגיעה דווקא עכשיו. יש עניין שזה עכשיו הגיע. אז עכשיו, יש גם עוד דבר, שכשאנחנו רצים למשהו, אז זאת אומרת, אם אני מזדרזת לעשות משהו, אז אין לי עכשיו הרבה זמן לחשוב. כן לעשות, לא לעשות, זה מתאים לי, זה מסתדר לי, תלוי עד איזה שעה, יהיה פקקים, לא יהיה... לא, אני עכשיו רצה, הגיעה הזדמנות, תרוצי. ואז את לא חושבת הרבה, את לא משתמשת בדעת שלך, אלא את משתמשת במעל טעם ודעת. את, כן, כאילו, נותנת לקדוש ברוך הוא להפעיל את העניינים. את, מבחינתך, את עכשיו עובדת אצלו, כן? ואת פשוט חוטפת, יש הזדמנות, את פשוט חוטפת, כן? אבא שלי אומר, קוראים לזה חפ. חפ זה לחטוף ביידיש, לא יודעת. אז בקיצור, לא להשתמש, כי כשאנחנו נתחיל להשתמש בעץ הדעת, זה כדאי, זה לא כדאי, אולי הוא לא עני מספיק, אולי זה, אולי טטט, זה רק ירחיק אותנו, זה הכובד של הגוף, של הרצון לקבל לעצמי, וזה ירחיק אותנו מההזדמנות הזאת. עכשיו, יש עוד עניין מאוד מאוד מאוד, שהוא קטע, שכשאדם רץ, כן? אז הריצה עצמה, הפעולה הפיזית, ואת דורית יודעת להגיד יותר ממני, כן? אבל הפעולה הפיזית הזאת של ריצה, היא מפעילה את כל הגוף, את כל האיברים, נכון? כאילו את מערכת הנשימה, את הידיים, את הרגליים, כל הגוף הוא בהתכווננות, כן? וכל הגוף פועל, וכל הדם זורם, ממש זה משפיע על כל הגוף, גם בריצה, כל הראו לנו, הסירוטונין עובר הראו בכל לנו הגוף. תמונה, הראו מה? לנו סרטון של בן אדם שרץ, אז כל המפרקים שלו עולים, יורדים, כל החוליות עולות, יורדות, בעצם ממש הכל זז. מדהים. אז תראי מה זה. אז העניין הזה, זה בדיוק להתכוונן על העניין הזה של מצווה גוררת מצווה. זאת אומרת, המצווה שאתה ערב טוב ויולדת, אחר הצהריים טובים ויולדת, המצווה היא בנסיעה. אז המצווה הזאת, כן, היא בעצם גוררת איתה את כל האיברים של הגוף. כל הגוף הולך על המצווה הזאת. עכשיו אנחנו יודעים שגוף בשפה הפנימית, כן, זה בעצם תרי"ג מצוות, זה כן, זה השסה, נו, רמ"ח ש... ושסה. שסה גידים ורמ"ח איברים. יפה. עכשיו אנחנו למדנו שבכל איבר בגוף
יש לו מצווה שקשורה אליו. אנחנו לא בהכל יודעים בדיוק, כן, אחד על אחד, אבל יש מצווה שקשורה אליו. וברגע שאת רצה למצווה, אז את בעצם מפעילה את כל הגוף. אז את בעצם גוררת איתך מצווה, גוררת מצווה. זה עם כל הגוף, אז זה עם כל האיברים. אז זה עוד עניין. וגם יש עניין של כשאת מתחילה משהו, בואו ככה נחשוב ביחד עכשיו. כשאת עושה מצווה, תבחרו מצווה, שכל אחד תגיד מצווה, כן? שם של מצווה. תגידו שם של מצווה אחת שאת עושה, את מקיימת. נגיד נטילת ידיים בבוקר. מעולה, נטילת ידיים בבוקר. עכשיו, המצווה הזאת של נטילת ידיים בבוקר, איזה מצוות היא גוררת איתה? איזה מצוות היא גוררת איתה? איזה מצוות הולכות יחד איתה? איזה? הברכה. הברכה. מה עוד? השחרית. שחרית, נכון? את אומרת גם כבר אשר יצר, ברכות התורה, כאילו, יש כבר עוד מצוות שמתחברות למצווה הזאת. תגידי עוד מצווה. עוד מצוות. בואו ככה נפתח את זה קצת. ארז, תגיד מצווה. הוא אמר כיבוד אב ואם. יופי, כיבוד אב ואם. מצוין, ממש ממש דוגמה טובה. אז יש מצוות כיבוד אב ואם. עכשיו, איך המצווה הזאת גוררת אחריה עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה? קדימה. מזל טוב ויולט, ויולט בדרך לחתונה. מזל טוב, תראו, היא לומדת תורה בדרך לחתונה, לשמח חתן וכלה. זה ממש מצווה גוררת מצווה. בבקשה, מצווה גוררת מצווה, אין. ויולט, אני רוצה חדר לידך בגן עדן. תזכרי, תסדרי לי משהו. אז את הולכת לעשות כיבוד אב ואם. יופי. עכשיו, את עושה איתם, את מביאה איזה כיבוד? את ממש מביאה משהו לאכול? אז מברכים. את מחזקת אותם באיזה דבר תורה, או באיזה חיזוק של אמונה, או באיזה דיבור שנותן שמחה? עוד. את שרה להם? עוד. הנה, שמחה. את מטיילת איתם והם פוגשים עוד אנשים, ואז עוד. הנה, בבקשה. ממש. את מכבדת את האנשים שלידם בכיבוד, אני יודעת, בעוגיה, בסוכריה, בוואפל, באבטיח, אני לא יודעת מה, מברכים על זה, על מה שנתנו לה, בכלל, כאילו, גם אם לא מברכים, הכל בסדר. עוד, את, גם האב בית הלא יהודי מתכבד ושמח, או, דרכי שלום, עוד מצווה. תקשיבו, אין לזה סוף, זה ממשיך וממשיך וממשיך וממשיך. ואז את לוקחת טרמפ, מישהי לתחנת רכבת אחרי שעשית כיבוד זה. בקיצור, זה לא נגמר. זה מצווה, גוררת מצווה, גוררת מצווה. זה תכלס אמיתי, ככה בא זה. אז זה, תודה ארז על הדוגמה. אז בעצם אנחנו אפילו לא שמים לב. זה בא לנו באופן טבעי. אומר לנו הנוצר חסד, עצם זה שאנחנו עושים מצווה בעולם העשייה, בעולם התחתון, כן? המצווה הזאת היא משפיעה בעולמות העליונים. גם שם המצווה הזאת מתרחשת, כן? זאת אומרת,
הוא מדבר גם על המדרגות בעולמות הרוחניים. זאת אומרת, איך המצווה הזאת משפיעה במדרגות של העולמות הרוחניים. זאת אומרת, כי אנחנו יודעים שכל דבר שהוא מעשה שהוא נעשה בעולם הגשמי, יש לו השפעה והשלכות גם לעולמות הרוחניים. זה ההשפעה שלנו מלמטה למעלה, כן? ו, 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 אבל מאיפה מתחיל הרעיון לעשות מצווה? מאיפה בא מאיפה זה בא? והקדוש ברוך הוא. מהקדוש ברוך הוא, בדיוק, בדיוק, זה בא מלמעלה, זה בא מהכתר. זאת אומרת, זה המחשבה לעשות את הדבר הנכון, או את הדבר הטוב, או את הדבר המשמח, או את הדבר הראוי, את המצווה, הוא בא לנו מלמעלה. זה לא מחשבה פרטית שלנו, זה בא ממש מלמעלה. הקדוש ברוך הוא פה מסדר ומזווק זיווגים כל היום, מחבר. זה יעזור לזה, וזה ישפיע לזה, וזה יחכה כמה דקות בפקק כדי שהוא יפגוש את זה, וזה ילווה לזה, וזה יחבק את זה, וזה ככה, כאילו זה ככה הולך. וגם הפוך, גם הפוך. כשיש לאדם מחשבה חס וחלילה להרע, הוא בטוח שזה מעצמו, אוקיי? הוא בטוח שזה מעצמו. אז נכון, בהווה, זה החירות שלנו להחליט מה אנחנו עושים. אבל אחרי המעשה, זה היה רצון השם, אוקיי? אז טוב, אבל אנחנו לא ניכנס לעניין הזה, כי זה באמת ככה נושא בפני עצמו. אז המקום הזה שאנחנו עושים מצווה, זה משפיע על העולמות הרוחניים, אבל אם ניקח את זה למקום של כוחות הנפש של האדם, כל מעשה הוא בעצם מושך, מעורר כוח בנפש שלנו, אוקיי? זאת אומרת, אם למשל אנחנו חס וחלילה משקרים, אז זה מושך כוח בנפש שלנו, כן? שאנחנו כאילו מלבישים את עצמנו בכוח הזה, כן? הוא יוצר אצלנו בלבול, הוא יוצר אצלנו בלגן, אוקיי? אז זה כמו שאומרים, שמי שעושה עבירה, בורא לו מקטרג, ומי שעושה מצווה, בורא לו סנגור. אבל זה לא משהו, אנחנו מדברים על כוחות בנפש, כי ברגע שאת עושה מעשה שהוא חיובי, כן? את עושה מצווה, אז את בעצם מעוררת בנפש שלך את הכוח הזה. וכשאת מעוררת בנפש שלך את הכוח הזה, את בעצם מביאה לעולם את האנרגיה הזאת, כן? זה עכשיו האנרגיות החיוביות, כלל האנרגיות החיוביות בעולם, עכשיו הן יותר, כן? את מעוררת את זה אצלך, אבל את מביאה את זה לעולם. את בעצם מולידה בתוכך אנרגיה חיובית, שאת מביאה אותה לעולם, אוקיי? אז עכשיו יש יותר אנרגיה חיובית בעולם. וכשאת מעוררת חלילה אנרגיה שלילית, את עושה מעשה שהוא בניגוד לנשמה הטהורה שלך, שהוא בניגוד לחלק האלוקא ממעל שנמצא בך, שהוא בניגוד לאמת. אז כשאת עושה משהו כזה, את מעוררת את הכוח השלילי בעולם, אוקיי? עכשיו, אם חלילה, זה כמו שנקרא, אם יש כל כך הרבה אנשים שמתעורר בהם הכוחות השליליים, זה מביא אנרגיה שלילית שיכולה ממש לשנות סדרי העולם ממש, עד כדי כך. לעומת זאת, אנרגיה חיובית, ככל שהיא מתרבה בלבבות, כן? היא פותחת, היא מרחיבה, היא מאפשרת, כן? אז זה מתבטא במציאות, כי אנחנו כל הזמן מדברים על העניין הזה שעולם פנימי מקרין לעולם חיצוני. אני רוצה לתת דוגמה, למשל, כשנמצאים בהפגנה,
אוקיי? ויש שם אנרגיה מאוד מאוד גדולה של כעס וזעם, אוקיי? ועכשיו, הרבה אנשים מצויים באנרגיה של הכעס והזעם. המון אנשים נמצאים עכשיו שכולם חושבים את אותה מחשבה, ממוקדים באותה מחשבה של כעס וזעם. זה מעורר כעס, אנחנו הרי מחוברים, אוקיי? אז זה מתבטא במציאות, אוקיי. לעומת זאת, בואו נלך למשהו הוא הרבה אנשים שחווים עכשיו חוויה טובה, חושבים ביחד מחשבה טובה. למשל, אני יכולה לתת דוגמה מההשבעה של הצנחנים בכותל, שהיינו בהשבעה של איתמר בכותל, שהמון, המון, מאות אנשים, כן, משפחות, שכולם בהתכווננות טובה לילדים ואנרגיות טובות, וכולם בהתרגשות טובה והתרגשות גדולה. אני כן, כל אחד בישראל שחווה את הדבר הזה יודע על מה אני מדברת, שכולם ביחד בהתרגשות ומחשבה חיובית ורצון שיהיה טוב שיצליחו ויחזרו לשלום, וכל האנרגיות, כל הלבבות מכוונים למקום הזה, ואפשר ממש להרגיש את זה באוויר, באור שלנו, את ההתרגשות הזאת, וכמה אנרגיה חיובית זה מוליד. זה היי מאוד גדול, נכון? כאילו זה משהו מאוד חזק, אוקיי? שממש אפשר להרגיש אותו. אנחנו מרגישים, אנחנו יוצאים מהאור שלנו, ומרגישים את האור של העוצמה של הרבה אנשים שחושבים את הדבר הטוב עבור, כן, אנחנו כולנו אוהבים את הילדים שלנו, ופתאום כולם, זו הרגשה מאוד חזקה שכולם הם הילדים שלנו. ממש, זה מאוד אחדותי. אז המקום הזה שאנחנו משפיעים גם אחד על השני, זאת אומרת, זה לא רק מצווה גוררת מצווה אצל עצמי, זה לא רק מצווה גוררת מצווה בעולמות הרוחניים, זה גם מצווה גוררת מצווה גם בסביבה. זה אנרגיה שהיא מאפשרת פתיחות, אהבה, אוקיי? אז זה בכמה מישורים. עכשיו, חשבתי, אני נזכרתי שבפרשת בעלותך, כשהתכוננתי לזה ולא לימדתי את זה בסוף, אז נזכרתי בדברים שהם מאור עיניים, כתב על העניין הזה של מצווה. עכשיו תשימו לב, המילה מצווה, כן? זה מם צדיק, וו ה', אוקיי? עכשיו אם ניקח את שם הוויה, י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק', אז המם צדיק מסתיר את הי' ק', ומה שיש לנו זה את הו' ק', אוקיי? זאת אומרת, החלק הזה של ה-י'-K, שזה בעצם חוכמה ובינה, כן? שזה הקבוצות של י' ו-K, כן? זה כתר חוכמה בינה. החלק הזה של הגימל ראשונות, של עולם המחשבה, של הכוונה, אז החלק הזה הוא נסתר. והחלק הגלוי זה המעשה עצמו ממש, זה ה-ו'-K, זה הספירות של הגוף, זה ו', שזה 6 ספירות, זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, והמלכות. זה החלק הגלוי, זה הגוף. אז אנחנו דיברנו על זה שהגוף בעצמו כולו רץ למצווה, כן? אז החלק שכל המידות שהם גם, שאנחנו ממשילים אותם על ידי הגוף, כן? כמובן, כל השפה של הפנימיות, אנחנו משתמשים בשפה פיזית ושל העולם הזה, אבל אנחנו מדברים על גוף רוחני. אז הגוף הזה שרץ למצווה, זה בעצם כל המידות רצות למצווה. זה 7 הספירות התחתונות, שהן בעולם המעש, עושות את המצווה עד שהיא משתלשלת ממש לגשמי. והמקום הזה של הכוונה הוא המקום הנסתר, הוא המקום החבוי, כן?
אז אני רוצה לקרוא מתוך המאור עיניים על העניין הזה. אז הוא אומר כן, וכן במצווה, צריכים אנחנו לעשות מעשה המצווה. צריך ממש מעשה, כאילו, לא רק במחשבה, אני חושבת עלייך טוב, צריך גם משהו, צריך לתת לך, להביא לך עוגה ליום הולדת. צריך ממש להביע את האהבה, כאילו, זה, לחבר את זה לפיזי. וכן במצווה צריכים אנחנו לעשות מעשה המצווה, שהוא הנגלה והנסתר. דהיינו, הסוד של המצווה. הוא הנשמה והחיות שלה, שהוא מהותו יתברך. ולכן כשעושה בלא כוונה, הוא כגוף בלא נשמה. זאת אומרת, אם יש לנו רק ו' ק', בלי הכוונה, כן? שמתחת למם צדיק יש, זה עולם המחשבה, זה הכוונה. אז אם זה בלי כוונה, אז זה גוף בלי נשמה, אוקיי? עכשיו, הנשמה, נכון, משכנה בשכל, במוח, כאילו, נכון, בעולם המחשבה. עכשיו, מה זה האותיות מם צדיק? תשימו לב, משהו ממש ממש יפה. כשעושים אותם באטבש, כן? א', ת', הופכים את האלף ב', כן? א', ת', ב', ש', ר', א', ק', ר', ש', ת'. כן, ג', ר'. רש גימל. כן. אז כשממש עושים ככה את כל האותיות, אז האות מ' זה, האות מ' זה י', והאות צדיק זה K. רגע, אני צריכה להסתכל שאני לא טועה. איך הכל מחובר. אז כן, האות י' באטבש זה מ', והאות ה' באטבש זה צדיק. זאת אומרת, המם צדיק זה בעצם י' ק', י' ק' ו' ק'. אז אם יש כוונה במעשה המצווה, אז יש שם נשמה, יש שם את החיבור הנשמתי האלוקי במצווה המצווה היא בעצם הגוף, כן? אז הנסתרות הן בעצם י' ק', יש שם חיבור. זה בעלותך את הנרות, כן? הוא מדבר הרי על הנרות. אז המצווה היא נקראת, המצווה הפיזית שאנחנו עושים, עם כל הגוף, כן, עם הגוף, המצווה עצמה היא נקראת נר, הנר הוא הגוף, כן, נר מצווה, ותורה אור. זאת אומרת, התורה, מאיפה התורה באה? היא משמיים, נכון? התורה שכן היא משמיים, זאת אומרת, ההוראה, היא באה מלמעלה, מהכתר. אז נר מצווה, המצווה עצמה, אם אדם עושה את המצווה בלי כוונה, זה גם אור, זה גם טוב, אנחנו תמיד מדברות על העניין הזה שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה, זה גם כן אור, אבל זה אור של נר. אבל אם את רוצה אור, נהורה, כאילו, האור הגדול, זה כשהמצווה מחוברת, שיש י' כו' כ', שיש שם כוונה. כשיש כוונה זה אור גדול. אז נר מצווה ותורה אור. התורה זה הפנימיות של הדבר. אז אני רק עוד נמשיך קצת עוד מהמאור עיניים. וכן במצווה צריכים אנחנו לעשות מעשה המצווה שהוא הנגלה, והנסתר, דהיינו הסוד של המצווה, הוא הנשמה והחיות שלה, שהוא מהותו יתברך, ולכן כשעושה בלא כוונה, הוא כגוף בלא נשמה, כי מעשה המצווה הוא הגוף, והכוונה שהוא הסוד, כן, מסתיר את היוד כמם צדיק, הוא הנשמה והחיות של המצווה, וצריך לייחד הגוף עם הנשמה, וזהו נקרא ייחוד קודשא בריחו ושכינתה, שמייחד המעשה שהוא הגוף עם הנשמה והחיות שהוא השם יתברך ברוך הוא בעצמו, ונעשה ייחוד בכל העולמות. אמרנו הרי המצווה משפיעה על כל העולמות, נכון? בכל העולמות, ולכן האותיות ו' ק', מצווה ו' ק', שבמצווה, הן נגלות, שהו' הוא תורה שבכתב,
כן? הוו תורה שבכתב, והה' הוא תורה שבעל פה, אוקיי? והשני אותיות הראשונים, שהם אותיות י' ק', הם הנסתרים, באטבש מ' צדיק, שהוא הנשמה והחיות, דהיינו הסוד שהוא מהותו יתברך, וזהו שכר מצווה שמתדבק בהשם, בהוויה ברוך הוא, ואין לך שכר גדול מזה. אז מה השכר של המצווה? מצווה, מה זאת אומרת? עצם עשיית המצווה עם כוונה מאפשרת לך להידבק בחיי החיים, בקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו. זה האפשרות להתחברות. זאת אומרת, אז לפני שאני מברכת, אני בעצם צריכה רגע לחשוב, רגע, עצם זה שאני עכשיו הולכת לשתות את הקפה ולברך ברכה, אני בעצם מתחברת, זה דרך התחברות במקום התודעתי שלי לבורא עולם, לטוב ולמטיב, שרוצה להטיב איתי, ואני מקבלת עכשיו את ההטבה שלו, וזה להיות מחוברת הטוב והמטיב, זה האושר הכי גדול, זה התענוג הכי גדול, זה הרבה יותר מתענוג של לשתות מהקפה, כי אני עכשיו מחוברת, אז זה גורם לי שמחה, והשמחה עצמה היא מצווה. זאת אומרת, כל הזמן אנחנו נכנסים פה כן? השמחה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. יש עניין של שמחה, כי אנחנו יודעים שבשמחה זה אותיות מחשבה. זאת אומרת, זה הדבר שאנחנו צריכים להחזיק במחשבה, ומחשבה זה י' ק', זה הספירות של המחשבה. דורית, את צריכה ללכת לשיעור? כן, אני צריכה להתארגן. אז אנחנו... אני רציתי כן. להגיד ששמעתי שמחשבה, תעשי חישוב, זה גימטריה פרעה. וואו, אז זה לעומת זה ברא אלוקים, אז יש לנו פה עבודה. אז נעצור פה, דורית, תגידי מה שאנחנו אומרים בסוף הלימוד שלנו בפרקי אבות. רגע, מה, אני אומרת את זה? אני אומרת רק את כן, ההתחלה. את. רגע, מצווה אז אני גוררת צריכה... מצווה. אוקיי, אוקיי. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. הנה, גם עכשיו במה שאמרתי, יגדיל תורה ויאדיר. עוד ועוד ועוד, הרבה מצוות, לרוץ עם כל הגוף וכל הנשמה, להכניס כוונה, שנקום מהלימוד הזה למעשה. תודה רבה רבה. ערב טוב. ומי אמן. שאהב את הלימוד שלנו, שיעשה לנו לייק, שעוד יזכו בלימוד המשמח הזה. תודה רבה.